ובעזה אנחנו רואים צעדות על הגדר. אין דבר כזה שמגיעים ככה לגדר בעזה בלי שזה חמאס. ההסלמה הביטחונית נפגש מנהיג חיזבאללה חסן נסראללה, מנהיג הג'יהאד האסלאמי זיאד נחלה וסגן מנהיג חמאס סלאח אל-ערורי. אנחנו כולנו מקבלים החלטות יחד, נפעל אם נידרש לכך מול ישראל. לבצר את הגבולות כדי להבטיח שיש לנו מדינה יהודית ודמוקרטית. מי מארגוני הטרור שינסה להוציא אירוע בסדר גודל אחר, מה שלא ידענו בתקופה האחרונה. והערכת מצב מיוחדת של שר הביטחון ובחירי הצבא. הפרות סדר בגבול רצועה עזה. יהיו ניסיונות לפגוע בנו בחסות החגים ולייצר התלכדות בין זירות. ב-2018 אנחנו מקבלים מידע שאותו סינואר מפתח דפוס פעולה באמצעות עשרות אלפים שיגיעו לגדר. בכל אופרציה הזאת יהיו גם 10-20 חמושים עם אקדחים, סכינים, שאמורים לחדור באמצעות הקבוצה המונית לתוך יישוב, לנסות לחטוף חיילים, לרצוח אנשים בתוך קיבוצים. אם הם יעברו את התשתיות הביטחוניות, זה ייגמר ברצח, בחטיפות ובהיקף נפגעים גדול. תקופות של שקט יחסי מגיעות אל סיומן ברעש גדול. כמובן, לראש הממשלה, גברת נתניהו, הנה ביליטים, ביליטים, ככה מתמודדים עם פקקים. נשתה הרבה, אתה יודע, שלא עשינו לך את הצטלר. מדובר בתרגיל שעורכים ארגוני הטרור ברצועה. התרגיל כלל גם אימון של יחידת אנשי הצפרדע של חמאס וניסיון חטיפת חיה. אז כולם קוראים יפה גלן. האירוע של אופוזיציה. בקיצור. אתם יכולים להיות רגועים, אל תהיו מודאגים. מימותים התפתחו בין כוחות צה"ל למתפרעים פלסטינים. היו מאות פלסטינים. כן, מאות פלסטינים. זריקה של מטענים או דברים שמתפוצצים לעבר הגדר. מי שמארגן את המחאה הזאת מצויד בכסף רב. זה הפגנות ממומנות, מאורגנות, על ידי אנשים שחוברים לאש"ף, לאיראן, לאחרים. מאות פלסטינים הגיעו להתעמת עם לוחמי צה"ל בארבעה מוקדים. לאורך הגבול. انا بدي اوجه من هنا تحيه فخر واعتزاز لكل الشباب الثائر على حدود القطاع مع ارضنا المحتله. ايموتيم برצועת עזה מול לוחמי צה"ל, עוד כרגע נערכים לכל האפשרויות שאומרות הסלמה. מהלך החג, מפגש פסגה בביירות של חמאס, הג'יהאד האסלאמי והחזית העממית. חמאס כבר עם העיניים בעצם לכיוון סוכות, תחת הכותרת אל-אקצא בסכנה. ביקורת שהולכת ומחריפה של ראשי המועצות כאן בעוטף עזה. המחבלים מרגישים כמו בטיילת סמוך לגדר, בסוף זה ייגמר באסון, או ללוחמים על הגדר, או לתושבים כאן בעוטף עזה. המסע ומתן בין ישראל לחמאס, חמאס ידאג להפסיק את ההתפרעויות בגדר בתמורה. ישראל תאשר הקלות כלכליות לרצועה. ראש הממשלה ורעייתו שייסעו מחר שוב לנופש בנווה עתיב. חמאס מאוד מאוד מרוסן, מבין את המשמעויות של התרסה הנוספת. אנחנו בגן הלאומי היפהפה, סוסיטה, בואו תעלו, תראו את הארץ הנהדרת שלנו, העבר המפואר והעתיד המפואר שלנו. אני חושב שעם ראש ממשלה כזה אנחנו יכולים לישון רגוע. מדובר בתרגיל, להשתתפות כוחות אליט, תוך שימוש ביחידות טילים, המדמה פשיטות נגד מוצבים ובסיסים ישראליים. עוד ועוד פיגועי ירי במרחב חווארה. בחווארה, תגבור כוחות ועוד מבצעים שנראה שם. אל תלכלכו. ולאסוף את ההשפעה הרחבית. בוקר מפתיע במיוחד, ישראל נמצאת תחת מתקפת טרור, עשרות רקטות שמשוגרות מעזה, דיווחים בשלב הזה של תושבים על שמיעת צרורות ירי, להיכנס עכשיו לתוך הבתים, לנעול את הדלתות והחלונות. מטבע הדברים, ערפל קרב, זו לא קלישאה.